אני רוצה לבקש ממך סליחה מעומק הלב על כך שלא ראיתי אותך, שכשהרגשת אמרתי לך שזה יותר מדי. סליחה על זה שהיית מול אנשים, גרמתי לך להתכופף. סליחה על כך שכשהתחלת להצליח אמרתי לך תירגע בכדי שלא תיפגע. סליחה על כך שכשעמדת מול המראה אמרתי לך זה לא מספיק. סליחה על כך שלא הקשבתי לאינטואיציה שלך. סליחה על כך שבגדתי בך, ברצונות שלך. סליחה על כך שהקשבתי לכולם, אבל אותך שמתי בצד. סליחה על כך שעשיתי בחירות שאתה לא רצית להיות. סליחה על כך ששנים לא ראיתי מי אתה. אבל היום זה שונה. היום אני בוחר בך. היום אני מקשיב לך. היום אני לא מקשיב לאחרים שמספרים לי עליך דברים. היום אני מאמין בך. אבא, תודה.